שמעת על קורבנות של המשטר הנאצי שאינם יהודים, שהיו גם במחנות ריכוז והשמדה? כן, כן, בוודאי שאני יודעת. אנשים שהיו מוגבלים. ידעתי שהיו עוד אוכלוסיות, אבל לא ידעתי שלכל אחת היה תג משלה בצבע אחר. אני יכול לנחש שהשחור זה לכהי אור. אדם זה קומוניסטים, אני מנחשת. מי לדעת איך ענדו משולש ורוד? כנראה נשים. כמעט. גייז, אוקיי. פולנים, סגול, אדום צוענים ושחור, אין לי מושג, מי עוד? מי נשאר? הטלאי הצהוב הוא חלק בלתי נפרד מהזהות היהודית-לאומית ומעברנו הקורבנים מתקופת השואה, והוא מהדהד את המספר הבלתי נתפס, 6 מיליון. לצד השואה של היהודים, נרצחו באותה התקופה מיליוני אזרחים נוספים על ידי המשטר הנאצי. רוסים, פולנים, צוענים, פגועי נפש, הומואים ואחרים. כמו היהודים, גם קורבנות אלו נשאו טלאי לצורך סימון, וגם הם הושמו במחנות ריכוז והשמדה. לצד הרצח של היהודים באירופה, נרצחו מיליונים של לא יהודים. יש חלק מהחוקרים שמעריכים את המספר שלהם ב9 מיליון קורבנות, ואחרים אפילו אומרים שזה יכול להיות שזה קרוב ל-20 מיליון. זו טרגדיה, אפשר לומר, אנושית, שקרתה להמון המון אנשים, להמון המון קבוצות, ושאנחנו מחברים יחד את כל האירועים, אז יש לנו הבנה יותר עמוקה לגבי המורכבות של הנאציזם, המכניזם של תורת הגזע הנאצית, וגם אפילו את אירוע השואה עצמו אנחנו יכולים להבין יותר טוב. אחרי שזיהתה שרית את חוסר המודעות הציבורית לקורבנות הלא יהודים של המשטר הנאצי, היא הובילה לעריכת אסופת מאמרים בנושא בשיתוף פרופסור יאיר אורון. הספר יצר עניין רב והתקיימו סביבו כנסים במטרה להעלות את הידע והשיח בנושא. מוציאים את הצוענים לתאי הגזים, והצוענים מנסים להיאבק בשיניים, בידיים, לשרוט, לוקחים אותם לתא הגזים, זה קרוב מאוד, ובכל הזמן הזה נמשכו הצרחות והצעקות. אחרי כמה שעות הסתררה דממה. משום שהם חשבו שמדובר כאן בסוג של סטייה או מחלה, הם שלחו אנשים שהוגדרו כהומוסקסואלים, שהוכתמו בפשע של ההומוסקסואליות, למחנות ריכוז. תודה רבה. אם אנחנו משווים להומוסקסואלים נניח ולצוענים, אז ממש הסיפור של דובה הוא עלום בהשוואה לשאר הנרדפים. We got a book from Switzerland which is called Crusade Against Christendom, and it gathered material from concentration camps in Germany about Jehovah Witnesses. It gave details, it even had plans of the camp. למרות מיליוני קורבנות הנאצים הלא יהודים, ממעטים מערכת החינוך והמוסדות ללימוד והפצת השואה לעסוק בקורבנות אלו. נשאלת השאלה, מדוע? השואה היא סיפור סבלם, השפלתם ורציחתם של היהודים. כל הקבוצות, למעט היהודים, לא נועדו להיעלם מעל פני כדור הארץ. רק היהודים לא היו אמורים להימצא כאן עכשיו. עצם לידתם היא כבר טעות, הם לא אמורים היו להיוולד. וזה הבדל עצום. ההתמקדות בקורבנות היהודים משתקפת היטב במסעות של הנוער למחנות ההשמדה בפולין. הכוונה זה שהנער הישראלי יצא למסע הזה, ובסופו של דבר תתחזק הזהות הישראלית שלו והזהות היהודית שלו, ותחושת אין ברירה והעולם כולו נגדנו, וחייבים להתגייס לצבא, והחשיבות של מדינת ישראל. ישנם מדריכים שמנסים לקדם לקחים אוניברסליים במהלך הסיורים לאושוויץ עם הרחבה על הקורבנות הנוספים. זהו מסע שיותר מרחיב את הדגש על הנושא האוניברסלי, על הערכים אוניברסליים. איך יכול להיות שאנשים הופכים להיות לכל כך רעים? איך יכול להיות שאנשים הופכים להיות במהירות כל כך בזק למכונות של הרג? מצד שני, האם דבר כזה יכול לקרות פעמים נוספות? האם דבר כזה יכול לקרות גם לנו? כמו שאנחנו רוצים שילמדו על הנספים בשואה היהודים, העולם שידע על זה, אז ככה גם אנחנו צריכים לדעת על הנספים האחרים שהיו בשואה. זה להבין שהאוכלוסיות האחרות הם גם נפגעו,
שהולוקוסט זה לא בבעלות יהודית בלבד, ואולי דווקא דרך זה יבינו את סבלן של אוכלוסיות אחרות גם היום. זאת אומרת, להבין שגם היום יכולה להיות שואה, אנחנו מדברים על שואת העם הסורי. לימוד הלקחים האוניברסליים של השואה בעולם הטריד גם את ממשלת ישראל, אשר קיימה לאחרונה דיון בכנסת. החשש הוא כי לימודי שואה הם לקחים על זכויות אדם, קליטת פליטים, תוך התייחסות לאירועים פוליטיים עכשוויים, מגמדים את האסון שקרה ליהודים. ברגע שאנחנו מחנכים דור שלא מוכן להתחשב בדעה של קבוצה אחרת, לא מוכן להקשיב, לא מוכן לנסות להבין, אז ההתנהגות שלו היא התנהגות תוקפנית. אנחנו היינו מיעוט שנרדף. לפיכך, אנחנו חייבים להיות סופר סופר ערניים לבעיות של מיעוטים אחרים שנרדפים. שכמו שאנחנו נרדפנו, אנחנו צריכים לעמוד בחזית המאבק כדי לעזור תמיד לאלו שנרדפים, כי את זה, את הרוע, כבר ראינו.